מתקרב לחנות תכשיטים, זורק את האופניים בכניסה, נכנס פנימה, ואז חוזר בחזרה. המוכרים והקונים העמומים לא מבינים מה האיש רוצה. הוא לוקח את השקית שהשאיר על אופניו, נכנס שוב לחנות. רק אז מתברר שמדובר בשוד. הפעם באופן יוצא דופן השוד לא רק מתועד, אלא גם מוקלט. אחד מבעלי החנות מנסה לברוח החוצה ונתפס. בשלב הזה מנסה החשוד הלא מיומן להוציא סכין ומסתבך מעט, אבל בסופו של דבר הוא מצליח. הוא מאיים על המוכרים. העוברים ושבים בחוץ מסתכלים, אחד מהם אף נכנס פנימה, אבל אז עוזב את המקום. איש לא מזמין משטרה. בינתיים מספיק החשוד להכניס לשקית תכשיטים בשווי עשרות אלפי שקלים ומנסה להימלט, אלא שאז מחליטים שני המוכרים לנסות לעצור אותו. אחרי שזרקו את האופניים על השודד, הוא שוב שולף את הסכין ומנסה לדקור אותם, והם בתגובה טורקים את הדלת. החשוד מבולבל ובעיקר מסורבל מנסה לעלות על אופניו, אבל אז התכשיטים נופלים לו מהידיים והוא בורח, בלי השלל ובלי האופניים. בשלב הזה עובר במקום במקרה השוטר הקהילתי האמון על ביטחון תושבי השכונה. הוא רודף אחריו ותופס אותו. בפעילות מהירה של שוטרי מרחב לכיש מוגש נגד החשוד המיוצג על ידי עורך הדין אלון קוצר כתב אישום, המייחס לו שוד בנסיבות מחמירות, בתקווה שבפעם הבא הוא יחשוב פעמיים לפני שהוא יוצא עם האופניים מהבית.